הוא יותר קרוב. כן, כן, אני מזהה כמה דברים שם של עופר שאני מכיר מקרוב. כן. אני מכיר מרחוק. מכיר מרחוק. רגע, בוא נחכה שוב את אלה. איפה הם? הנה אחד, יש שם עוד אחד. איזה יופי. החברים שלו. הוא קצת מתסך. נחמד, כן, זה דווקא נחמד. האמת שגם זה שמעלינו. וואו, מה הם עושים שם? הם יודעים שהוא ילד רגיש, עופר? שהם עושים לו כזה? למה את דואגת? הם קצת רחוקים מהמקום שבו צריך לנחות. אני מקווה שהם יצליחו להגיע. למה הם מול השמש? זה כל כך חסר התחשבות. באמת לא בסדר, זה גם לא הצד הטוב של עופר מלמטה לצלם אותו. הוא ממש, ערן, הוא ביקש לו בפרופיל. טוב, או שזה הוא או שלא. איך אנחנו נדע? מה הוא לובש? כי עופר wouldn't be caught dead wearing that. אם זה לא הוא, אנחנו קצת... לא, זה בטח הוא, ואם לא, אז אנחנו פשוט נמכור את זה למישהו אחר. במחירי עלות. אוקיי. זה לא הוא. מי זה? זה לא הוא. אוקיי,